אליי. איזה יופי. טוב, בוא נשיר איתו. אתה מוכן? יאללה, שים את המיקרופון. רגע, עכשיו אנחנו שרים. רגע, עכשיו שרים. איזה שיר שרים? הוא לילה לילי, הוא אמר שהוא אוהב לילה לילי. לילה לילי? כן. אוקיי. יאללה. או לילה לילי, לילה נוגה פלא. או לילה לילי, מלילות הערב. עכשיו אתה לבד. או לילה, ליל נוגה פלא. או לילה לילי, מלילות האלה. השקיני יין, יפת עיניים, השקיני יין, יפת עיניים, השקיני יין, יפת עיניים, השקיני יין, יפת עיניים. איזה חמוד אתה, איזה זמר. כשאתה תגדל עוד קצת, אולי ניקח אותך גם ללהקה איתנו ביחד לשיר. מה אתה אומר? אתה רוצה לשיר איתנו ביחד בהופעה? איזה כיף. הבאנו לך מתנה אין דברים כאלה. האמת, כל הסוכריות, יש לנו סוכריות וזה, אבל הכל בבית. אבל אנחנו נפגש עוד פעם, אנחנו נדאג שהם יבואו לאחד ההופעות בסביבה. הבאנו לך את ואנחנו נכין לו שקית עם כובע וסוכריה והרבה דברים עם טובים. התמונה של הפרויקט, הנה יש לך מתנת דיסק לשמוע באוטו ותגיד לאבא שאתה רוצה לשמוע את הפרויקט של רביבו. בסדר? אז הנה, זה דיסק חדש, תיקח, יש לך. ואנחנו גם נכין לך שקית עם הפתעות, ואתה תגיד לאבא שיום אחד הוא ייצור קשר עם מישהו יצר קשר, ואנחנו נדאג להביא לך שקית עם הפתעות, בסדר? עם כובע עם התמונה של הפרויקט, ובנדנה עם התמונה של הפרויקט, וסוכריה עם התמונה של הפרויקט. ונביא לו גלויה גם. וגלויות, כמה גלויות תביא לך, בסדר? מלא יאללה, אחלה, עכשיו אני רוצה חיבוק. חייב לשמוע קטע שהיה לו בגן. איזה כיף. עמדו על זהירות בדרכים. תביא לו גננת חיבוקים. שאלה אותו, מה הדבר הראשון שעושים כשנכנסים לאוטו? שמים את הפרויקט. אנחנו נקראנו, לא? תגיד לרבי שלום. נשיקה. איזה ילד מקסים. אין דברים אתה. כאלה בעולם. איזה ילד מקסים. איפה אתם? פה ברמלה. מרמלה? כן. יפה. אנחנו שנה וחצי מנסים להשיג אותך. די, לא מאמין לך. נשבע לך. מה? נשבע לך. באמת? שנה וחצי שלחתי לו הודעות. כן, זה מה אני שאתה זוכר. רוצה. אני זוכר. שנה וחצי. אני זוכר, אין דברים כאלה. אני גם...